הבאים לפודקאסט של שפות-שלי, בית ספר לאנגלית ושפות נוספות. אני אריאל, אני אהיה כאן איתכם היום. אוקיי, אתם שואלים את עצמכם איזה עוד שפות אנחנו מלמדים כאן בשפות-שלי. אנחנו מלמדים אנגלית כמובן, ספרדית, צרפתית, רוסית, ערבית, איטלקית ועברית. והיום אתם כאן כמובן כדי ללמוד אנגלית, אז לפי הבקשות שלכם, אני היום הולך לעשות עוד פרק של אנגלית מדוברת. זה קצת קשה שאין לכם את הכלים ויזואליים לראות גם את הטקסט. אנחנו עושים את זה כשאנחנו עושים תרגיל אנגלית מדוברת בבית ספר שלנו. בעצם זה דיאלוג שהוא מאוד מאוד מתוחכם, נקרא לזה, הוא מדעי מבחינת המבנה שלו, כי אנחנו מובילים את השיח בצורה שאנחנו עושים כל מיני סוג של מוקשים דקדוקים, וגם מבחינת אוצר מילים בתוך השיח בעברית. כי תחשבו שאתם חושבים בעברית, אז מאוד מאוד חשוב לתרגל כשאתם רואים טקסט בעברית, לדעת לשלוף אותו באנגלית כמה שיותר מהר, כי רק ככה אתם תדעו לשפר את הדיבור שלכם באמת. האנשים מחפשים קיצורי דרך סרטונים, דרך להאזין למוזיקה, סרטים, אפליקציות למיניהם. כן, זה תורם מאוד, אבל זה קיצור דרך מאוד, זה לא קיצור דרך אמיתי, זאת אומרת, זה לא ייתן לכם תוצאה ממש לדבר את השפה. כי מאוד מאוד חשוב להרגיל את המוח, להתמודד עם חשיבה בעברית, ודיבור באנגלית בו זמנית. אנחנו, בגלל שזה פודקאסט, אני אנסה לתת לכם קצת ערך, ולעשות את זה בצורה מעניינת, כדי שתחשו אוצר מילים, וגם תנסו לראות איך אתם משתלטים על המבנה שפה, אבל כמובן אנחנו כאן תמיד לעזור, והם מוזמנים ליצור איתנו קשר ב-053-550-1976, או בוואטסאפ. אנחנו גם, מה שעשינו כהכנה לפודקאסט הזה, הכנו לכם גם כרטיסיות עם אוצר מילים שלדעתנו הוא מורכב מהשיח שאנחנו נראה כאן היום, ואתם בעצם תוכלו לעבור על זה. זה נמצא בתיאור של הפודקאסט בספוטיפיי. אם אתם נכנסים לפרק הזה בספוטיפיי, אתם יכולים לראות בתיאור של הפרק קישור לכרטיסיות של הפרק הזה, ואם אתם לא מוצאים אז תכתבו לנו או תתקשרו אלינו, ואנחנו כמובן נשלח לכם אותו. עכשיו, כמה דברים. היום השיח הזה בעצם מתרכז על בישול, מה שקשור למטבח, cooking, utensils, the kitchen. We're going to call this episode today, אנחנו נקרא לפרק הזה היום cooking up English. זה הולך להיות ערבוב של אנגלית ועברית. אני מקווה מאוד שאתם תענו. אנחנו ננסה להעביר כמה מתכונים, וגם אני אסביר לכם את הסיטואציה. אז קודם כל, יש כאן שף שקוראים לו שף ריצ'רד, שהוא בעצם מלמד מישהו שקוראים לו מיכאל, גם קצת אנגלית, אבל בעיקר איך לבשל במתכונים ודברים כאלה. אז בואו נתחיל את השיח ביניהם לגבי המתכון הראשון, ובואו נראה מה הם מכינים. אז השף ריצ'רד מתחיל. ברוך הבא למטבח, מיכאל, היום אנחנו הולכים להכין ספגטי בולונס קלאסי. אתה מוכן להתחיל? איך אנחנו נגיד זה באנגלית? Welcome to the kitchen, מיכאל, נקרא לו מייק באנגלית. Today we're going to make a classic spaghetti bolognese, ready to get started. בוא נראה מה מייק מיכאל עונה לו. כן, שף ריצ'רד, אני נרגש ללמוד. Yes, שף ריצ'רד, I'm excited to learn. כן, עכשיו יחסי פשוט, בוא נראה. שף ריצ'רד עונה מעולה. ראשית, בוא נאסוף את המצרכים שלנו. אנחנו צריכים בשר טחון, בצל, שום, עגבניות, וכמובן ספגטי. עכשיו תעצרו מה שאני אומר בעברית, תנסו לתרגם את זה לאנגלית תוך כדי לחשוב על אוצר מילים את זה ולשלוף אותם ממש איתי יחד איתכם, ולזרום בין אם אתם באוטו, בחדר כושר, תנסו יחד איתי לזרום את השיח באנגלית. אז איך שף ריצ'רד יענה? הוא אומר, great, first let's gather our ingredients. We need some ground beef, onions, garlic, tomatoes, and of course spaghetti. מייק עונה לו, הבנתי, מה הצעד הראשון? Got it, what's the first step? השף עונה לו, נתחיל לקצוץ את הבצל והשום. הנה תשתמש בקרש חיתוך ובסכין הזה. זכור תמיד להצמיד את האצבעות פנימה בזמן הקיצוץ כדי להימנע מתאונות. Okay, we'll start by chopping the onions and garlic. Here using this cutting board and knife. Remember to keep your fingers tucked in while chopping to avoid any accidents. אוקיי, אז מייק עונה שואל אותו ככה, והוא מדגים לו איך עושים אצבעות, like this. בוא נראה מה שף עונה לו, בדיוק. עכשיו בוא נעבור לבישול, נשתמש בסיר גדול, זה כדי להשכים את הבשר הטחון.
הקפד לערבב אותו מדי פעם עם כף מעץ כדי לפרק כל הגושים. איך אומרים את זה באנגלית? Chef says, exactly, now let's move on to the cooking. We'll use this large saucepan to brown the ground beef. Make sure to stir it occasionally with a wooden spoon to break up any lumps. אז מייק שואל אותו, מה הכוונה להשכים את הבשר? What does brown the beef mean? מה זה אומר? What does brown the beef mean? אז מה השף עונה לו? הכוונה היא לבשל את הבשר עד שהוא משנה את הצבע מיוורוד לחום. זה מוסיף טעם למנה. לאחר שהוא מזיב, נוסיף את הבצל בשום הקצוצים. Means to cook the beef until it changes color from pink to brown. This adds flavor to the dish. Once it's brown, we'll add the chopped onions and garlic. אוקיי, מייק עונה לו אני מבין, ואז מוסיפים את העגבניות, הוא שואל? I see, and then we add the tomatoes. השף עונה לו, נכון, נשפוך את העגבניות המשומרות וניתן לרוטב להתבשל על אש קטנה, נבשל אותו בעדינות, ממש מתחת לרתיחה, זה מאפשר לטעמים להתמזג יחד. Right, we'll pour in the canned tomatoes and let the sauce simmer. simmer זה בעצם לבשל בעדינות. We'll cook it gently just below the boiling point. This allows the flavor to melt together. The flavors to melt together. melt זה להתמזג, melt together. מייק מיכאל עונה לו, כמה זמן צריך לבשל אותו על אש קטנה? How long should we simmer it? Okay, simmer זה כשאתה נותן למשהו להתבשל על אש קטנה. שף עונה לו, בערך 20 דקות יספיקו. בזמן שזה מתבשל, אנחנו יכולים לבשל את הספגטי, מלא סיר במים, תוסיף קורת מלח והביא אותו לרתיחה, לאחר מכן נוסיף את הספגטי ובשל אותו לפי ההוראות אריזה. About 20 minutes should do it. While that's cooking, we can boil the spaghetti. Fill this pot with water, add a pinch of salt, קורת מלח, and bring it to a boil. Then add the spaghetti and cook it according to the package instructions. לפי הוראות אריזה, packaged instructions. Alright, אז מייק אומר לערבב גם את הספגטי. Should I stir the spaghetti too? השף עונה לו כן, ערבב אותו מדי פעם כדי למנוע ממנו להימנע מהם לדבק זה לזה. לאחר שהספגטי מבושל, נסנן אותו במסננת. אוקיי, איך אנחנו נגיד מסנן באנגלית? Alright, let's see what the chef says and how we're going to say this in English. Yes, give it a stir occasionally to prevent it from sticking together. Once it's cooked, we'll drain it in a colander. אוקיי, אז אם אנחנו רוצים להגיד מסננת, אנחנו נקרא לזה קולנדר. או שכמו שאמריקאים אומרים, colander, זה C-O-L-A-N-D-E-R. ככה אנחנו אומרים, קולנדר, מסננת. עכשיו מייק שואל, ואז אנחנו משלבים את הספגטי עם הרוטף, and then we combine the spaghetti with the sauce. Okay, combine, לשלב, sauce, רוטף. alright, מה עונה השף עונה? נכון. אגש את הספגטי על צלחת, ושפוך את הרוטף הבולונז מעל. לסיום, פזר מעט פרמזן מגורד, וכמה עלי בזיליקום לקישוט. אוקיי, אנחנו נגיד פה שפרמזן הוא פרב, לא נערבב בשר וחלב. אז רק למען הדוגמה, בוא נראה מה השף עונה לו באנגלית. איך אומרים את זה באנגלית? Exactly, serve the spaghetti on a plate and ladle the bolognese sauce on top. For the finishing touch, לסיום, sprinkle some grated parmesan cheese and a few basil leaves for garnish. garnish זה לקישוט, כמה לבזיליקום לקישוט. אוקיי, ולגרד sprinkle some grated parmesan, זה בעצם פזר מעט פרמזן מגורד. אוקיי, עכשיו, מייק עונה לו, זה נשמע ממש טעים, אני לא יכול לחכות לנסות את זה, it sounds delicious, I can't wait to try it. השף עונה לו, בישול זה לא רק עניין של לעקוב אחר מתכון, אלא גם עניין של שימוש בחושים שלך, טעם את הרוטב ודבל עם מלח ופלפל לפי הצורך. Cooking is not only about following a recipe, but it's also about using your senses, taste the sauce and adjust the seasoning with salt and pepper if needed. מייק עונה, אזכור את זה, תודה שלימדת אותי שף ריצ'רד, למדתי היום הרבה מילים וטכניקות בישול חדשות. I remember that. Thank you for teaching me, Chef Richard. I've learned a lot of new words and cooking techniques today. השף עונה לו, בכיף מייק, תרגול מביא לשלמות, הן בבישול והן בלימוד אנגלית. Alright, so
how are we going to say this in English? He's saying, you're welcome, Mike. Practice makes perfect, both in cooking and in learning English. I agree with that completely. מסכים זה לחלוטין. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד לכם פה, זה שני דברים. קודם כל, אנחנו נעבור גם לעוד חלק הבא למתכון נוסף, אבל אני רוצה כאן אולי להוסיף לכם כאן משהו לגבי בישול, לגבי המתכון עצמו. זאת אומרת, קודם כל, כל הכבוד שקפתם, ראיתם המתכון הזה הוא מתכון נחמד מאוד לבולונייז, אבל הוא לא מדויק, כי אפשר גם לבשל את הפסטה בתוך הרוטב עצמו, בתוך הבולונייז עצמו, זה הופך את זה ליותר מעניין, יותר סמיך. הפסטה ממש מקבל את הרוטב והגווניות פנימה ממש חזק. זה לטעמי לדעתי. אם יש לי איזה הערה לגבי הרסיפי, if you guys have any other ideas regarding this recipe, or you want to add something, תכתבו לי כמובן, נשמח לשמוע מכם. אם יש לכם איזה מתכון מצ'ופר לכל המנות שאנחנו נדבר כאן היום עליהם, כמובן אני אשמח לשמוע, אני ממש אוהב לבשל גם, אז כן, יכול להיות מעניין. בואו נעבור למתכון הבא. המתכון הבא זה מוקפץ עוף, chicken stir fry, קוראים זה באנגלית. Let's take a look. אוקיי, אז שף ריצ'רד שהוא פוגש את מיכאל, את מייק. ברוך הבא בחזרה למטבח, מייק. היום אנחנו הולכים להכין מוקפץ עוף טעים, מוכן להרפתקה קולינרית נוספת. Welcome back to the kitchen, Mike. Today we're going to prepare a delicious chicken stir fry, ready for another culinary adventure. מייק עונה, בהחלט, שף, אני נלהב ללמוד עוד. Absolutely, chef. I'm eager to learn more. Alright, אז השף עונה לו פנטסטי. נתחיל בסקירה של המצרכים שלנו. יש לנו חזה עוף, פלפלים, ברוקלי, גזרים, רוטב סויה וג'ינג'ר. נצטרך גם קצת שמן, בישול למוקפץ. How are we going to say that in English? Fantastic. Let's start by reviewing our ingredients. We have chicken breast, bell peppers, broccoli, carrots, soy sauce, and ginger. We also need some cooking oil for the stir fry. מייק עונה לו, הבנתי, מה הצעד הראשון של המתכון? Alright, I got it. What's the first step of the recipe? איך אנחנו מתחילים בעצם? שף ריצ'רד עונה לו, קודם כל אנחנו צריכים לשים את העוף במרינדה, לכתוב את החזה עוף לרוצות דקות, וניח אותן בקערה, הוסף כף רוטב סויה, כפית ג'ינג'ר מגוער, הרבה וטב, ותן לו לשבת כ-15 דקות. First, we need to marinate the chicken, slice the chicken breast into thin strips, and place them in the bowl. Add a tablespoon of soy sauce and a teaspoon of grated ginger. Mix it well and let it sit for about 15 minutes. Okay, אז מייק שואל, מה פירוש ל-marinate? What does marinate mean? Marinate. הוא בעצם, כמו שאמרתי לכם, מייק הוא מיכאל, הוא לומד קצת אנגלית, אז לא יודע מה זה marinate. What does marinate mean? השף עונה לו, marinate היא השריית המזון בנוזל בטעם, כמו רוטב או טיבול, כדי לשפר את טעמו. זה גם עוזר לרקח את הבשר. בזמן שעוף מושרה, בואו נכין את הירקות, חתוך את הפלפלים והגזרים לרצות דקות, וחתך את הברוקולי לתפרחות קטנות. Marinating means to soak food in a flavorful liquid like a sauce or seasoning to enhance its taste. It also helps to tenderize the meat. While the chicken is marinating, let's prepare the vegetables. Slice the bell peppers and carrots into thin strips and cut the broccoli into small florets. Okay, Mike, האם עליי להשתמש באותו קרש חיתוך לירקות? Should I be using the same cutting board for the vegetables? שעברית שנועלו שאלה מציינת, מייק. חשוב להשתמש בקרש חיתוך נפרד לירקות כדי למנוע זיהומים בבשר נע. עכשיו, בואו נחמם קצת שמן בווק או במחבת רחבה. Good question, Mike. It's important to use a separate cutting board for vegetables to avoid cross-contamination with raw meat. Now let's heat some oil in a wok or a large frying pan. Mike שואל אותו מה זה wok? What's a wok? A wok הוא סיר בישול עגול תחתית, נפוץ במטבח אסיאתי. זה נהדר למוקפץ מכיוון שהוא מפזר חום באופן שווה. לאחר שהשמן חם, הוסיף את העוף שהיה במרינדה ותגן אותו עד שהוא מבושל לחלוטין. A wok is a round-bottomed cooking pots commonly used in Asian cuisine. It's great for stir frying because it distributes heat evenly.
Once the oil is hot, add the marinated chicken and stir fry until it's cooked through. אוקיי, אז מייק שואל איך אני יודע מתי העוף מבושל? How do I know when the chicken is cooked? שאלה טובה, שף עונה, העוף צריך להיות לבן ולהרגיש קשה למגע, מוצק למגע, נגיד זה ככה. לאחר שסיימת, הוצא אותו מהמחבת והניח אותו בצד. באותו מחבת אוסף עוד קצת שמן ותגן את הירקות עד שהם רכים, אבל עדיין פריחים. The chicken should turn white and feel firm to the touch. Once it's done, remove it from the pan and set it aside. In the same pan, add a bit more oil and stir fry the vegetables until they're tender but still crisp. Alright, מייק שואל, האם אני מוסיף את כל הירקות באותו זמן? Do I add all the vegetables at the same time? השף עונה לו, בעצם עדיף להתחיל עם הגזרים והברוקלים מכיוון שהם לוקחים יותר זמן לבישול. אוסף את הפלפלים מאוחר יותר. עכשיו, החזר את העוף למחבת וערבב הכל יחד. Actually, it's best to start with the carrots and broccoli since they take longer to cook. Add the bell peppers later. Now return the chicken to the pan and mix everything together. מייק שואל עכשיו, מה לגבי הרוטב? שאלה טובה. What about the sauce? שף עונה לו, נכון, בוא נעשה רוטב מהיר, בקרה קטנה, ערבב יחד קצת רוטב סויה, טיפת מים וכפית קורנפלור. זה יסמיך את הרוטב, שפוך אותו על המוקפץ ובשל עוד דקה 2. Right, let's make a quick sauce. In a small bowl, mix together some soy sauce, a splash of water, and a teaspoon of cornstarch. This will thicken the sauce. Pour it over the stir fry and cook for a couple more minutes. אחרי כמה דקות מייק אומר לו, וואו, זה מריח מדהים. וואו, that smells amazing. השף עונה, הכל עניין בשילוב של מרכיבים טריים וטיבול נכון, מגישים את המוקפץ עם קצת אורז מעודה, ויש לך את זה עוף מוקפץ טעים. It's all about the combination of fresh ingredients and the right seasoning. Serve the stir fry with some steamed rice and there you have it, a delicious chicken stir fry. כמובן, you can also have it with noodles, אטריות, or different types of egg noodles, which are great. All right. בוא נמשיך לעוד מתכון אחרון להיום, ונוסף אנחנו נדבר קצת על אפייה, כי כרגע שני הדוגמאות שאנחנו הבאנו לכם, זה כל מיני אוצר מילים שקשור למטבח ובישול, ושתי מנות שהן פחות או יותר דומות. בוא נדבר שנייה על קצת אפייה, ונראה איך השיח הזה הולך. קודם כל, אם אתם הגעתם עד פה, כל הכבוד, תמשיכו, ותעצרו אם אתם שומעים עברית, תעצרו שנייה, תנסו לתרגם מהר מה אני אומר, לאנגלית, או אם אתם לא יודעים מילה אחת או שתיים, תרשמו אותה בצד, וכמובן, יהיה גם כרטיסיות שאנחנו נעלה, שתוכלו לעקוב אחרי זה ולחזור את זה שוב. אוקיי, בואו נעבור לחלק האחרון של היום, העניין של האפייה. אוקיי, so let's see what they're going to be doing today, מה הם יכינו היום, the chef Richard and Mike. בואו נתחיל עם chef Richard, ברוך הבא בחזרה, מייק, היום ננסה את כוחנו באפייה, נכין עוגת תפוחים קלאסית, אתה מתרגש? Welcome back, Mike. Today we're going to try our hands at baking. We'll make a classic apple pie. Are you excited? מייק עונה לו, בהחלט, שף ריצ'רד, אף פעם לא אפיתי עוגה קודם. Definitely, chef, I've never baked a pie before. שף עונה לו, אל דאגה, אני אדריך אותך כמובן. ראשית, בוא נעבור למרכיבים, אנחנו צריכים קמח, חמאה, סוכר, תפוחים, קינמון, וקצת מיץ לימון. No worries, I'll guide you through it. First, let's go over the ingredients. We need flour, butter, sugar, apples, cinnamon, and a bit of lemon juice. מייקל מנלו, נשמע טעים. מה הצעד הראשון? כמובן, how do we get the process going? איך אנחנו מתחילים? Sounds delicious. What's the first step? שף ריצ'רד עונה לו, נתחיל בבצק העוגה בקרה גדולה. שלב 2 כוסות קמח עם קורת מלח, לאחר מכן לחתוך פנימה חמאה קרה בעזרת קוצץ בצק או אצבעות שלך, עד שהתערובת דומה לפירורים גסים. First, we'll start with the pie crust. Okay? In a large mixing bowl, combine 2 cups of flour with a pinch of salt, then cut in cold butter using a pastry cutter or your fingers until the mixture resembles coarse
crumbs. אוקיי, אז מייק שואל פה מה פירוש לחתוך פנימה? What does cutting mean? כי אמרנו to cut in the butter לתוך התערובת הזאתי. What does cutting actually mean? בוא ניתן לשף להסביר, השף עונה, הכוונה היא לערבב את החמאה לתוך הקמח על ידי שבירתה לחתיכות קטנות, זה עוזר ליצור מרקם פריך לקרום. לאחר מכן אוסף מי קרח, כף אחת בכל פעם, רק עד שהבצק מתאחד. It means to mix the butter into the flour for breaking it into small pieces. This helps create a flaky texture for the crust, הקרום. Next, add ice water, make קרח, a tablespoon at a time, just until the dough comes together. אוקיי, עד שהבצק מתאחד יחד. מייק שואל אותו, איך אני יודע שהבצק מוכן? How do I know if the dough is ready? הוא צריך להחזיק מעמד כשלוחצים עליו, אבל אם הוא לא צריך להיות דביק. עכשיו, עטוף את הבצק בניילון נצמד, ותן לו להתקרר במקרר כמשך 30 דקות. It should hold together when you press it, but it shouldn't be sticky. הוא צריך להיות דביק. And now wrap the dough in a plastic wrap, נייר מצמיד, ניילון נצמד, in a plastic wrap זה ניילון נצמד, and let it chill in the refrigerator for about 30 minutes. ותן לו להתקרר במקרר כמשך 30 דקות, let it chill in the refrigerator for about 30 minutes. אנחנו גם אומרים, לפעמים אתה רוצה להגיד למישהו להירגע, סוג של גם להתקרר, chill out, let's chill. אוקיי, מייק, עכשיו אומר לו, הבנתי מה הלאה, אז מה הצעד הבא? I got it, what's next? שף עונה, בזמן שהבצק מתקרר, בואו נכין את המלית. קלף ופרוס את התפוחים, ואז נזרוק אותם בקערה עם סוכר, קינמון וטיפה מיץ לימון. זה יהיה הלב של העוגה שלנו. While the dough is chilling, let's prepare the filling. Peel and slice the apples and toss them in a bowl with sugar, cinnamon and a squeeze of lemon juice. This will be the heart of a pie. זה יהיה הלב ליבה של הפאי שלנו. אוקיי. אז מייק אומר לו, האם פרוסות התפוח צריכים להיות בעובי מסוים? Do the apple slices need to be a specific thickness? שאלה טובה. שף עונה לו, כיוון שלעובי של בערך רבע אינץ', זה מבטיח שהם יתבשלו באופן אחיד. עכשיו בוא נגלגל את הבצק המשטח מקומח, אתה רוצה ליצור עיגול גדול יותר מהתבנית הפאי שלך. Aim for about a quarter of an inch thick. This ensures they cook evenly. Let's roll out the dough on a floured surface. משטח עם קמח, floured surface. You want to create a circle larger than your pie dish. צור עיגול יותר גדול בעצם מהתבנית הפאי שלנו. אוקיי. אז מייק אומר, האם כדאי לרדד אותו דק? Should I roll it out thin? זהו שואל את השף. השף עונה לו, כן, בערך 1/8 אינץ' עובי. הניח בעדינות את הבצק בתבנית הפאי וקצוץ כל עודף. לאחר מכן שפוך פנימה את המלית, התפוחים ופזר אותה באופן שווה. Yes, about 1/8 of an inch thick. Gently place the dough in the pie dish and trim any excess. Trim לקצוץ בעצם to trim any excess. Then pour in the apple filling and spread it evenly. מלית filling. Then pour in the apple filling and spread it evenly. בוא נגיד זאת פעם באנגלית בצורה תקינה. Yes, about an eighth of an inch thick. Gently place the dough in the pie dish and trim any excess. Then pour in the apple filling and spread it evenly. Okay, כאן אנחנו יכולים לקצוץ, trim, you can also trim the flowers, לקצוץ את הפרחים. יש פה עוד שאלה שאתם שואלים את עצמכם, אני דיברתי פה ב-inches, אז inches, כמה זה inches לסנטימטר, שאולי זה משהו שיותר משתמשים בישראל. אנחנו משתמשים במדד inches בארצות הברית, בקנדה ובאנגליה. בישראל אנחנו משתמשים למדוד משהו בסנטימטרס, אני יכול להגיד לכם שאינץ' אחד זה 2.54 סנטימטר. אז בערך, אתם יודעים שאינץ' אחד זה 2.5 סנטימטר, אז כשאנחנו מדברים על רבע אינץ', אנחנו בעצם מדברים משהו כמו 0.7 סנטים בעצם. אוקיי, אבל למה לתת לכם בערך? אנחנו צריכים מספר מדויק. אוקיי, הנה אני רואה את אחד מהאפיקים שלנו פה מנפנף לי, זה 0.63.5. Alright, thank you guys, תודה רבה. אז יש לו מספר מדויק, זה
0.635 סנטימטר, זה רבע אינץ', אם אתם עוקבים אחרי המתכון. אוקיי, אז מייק עכשיו שואל, ואז אנחנו מכסים אותו בשכבה נוספת של בצק. Then do we cover it with another layer of dough? השף עונה, נכון, גלגל את הבצק שנותר, והניח אותו מעל המלית, קפל את השוליים, כדי לאטום את העוגה, וחתוך כמה חריצים למעלה, כדי לאפשר לעדים לצאת. Alright, יש פה כמה אוצר מילים קצת מאתגר, בואו נראה איך נגיד את זה באנגלית. Exactly roll out the remaining dough and place it over the filling. Crimp the edges to seal the pie and cut a few slits on top to allow steam to escape. מייק שואל פה מה פירוש לקפל. What does crimp mean? crimp, השף ריצ'רד עונה, הכוונה לצפות או לקפל את קצוות בצק העוגה כדי ליצור תבנית דקורטיבית ולאטום את העוגה. לפני האפייה נמרח את החלק העליון בביצה טרופה לקבלת גימור זהוב. אופים בתנור מחומם מראש ב-375 מעלות פרנהייט למשך כ-50 דקות או עד שהקרום זהוב. It means to pinch or fold the edges of the pie crust to create a decorative pattern and seal the pie before baking. Let's brush the top with a beaten egg, ביצה טרופה for golden finish. Bake in a preheated oven at 375 degrees Fahrenheit for about 15 minutes until the crust is a golden brown. בארץ אתם גם אולי משתמשים בסלסיוס, אבל יש לכם גם בתנור פרנהייט, אז זה די פשוט. Alright, אז מייק שואל, אני לא יכול לחכות לראות איך זה יוצא. I can't wait to see how it turns out. הוא בעצם אומר, שף עונה לו, האפייה היא אומנות נפלאה, מייק, היא מלמדת סבלנות ודיוק, תמשיך לתרגל ותוכל ליצור כל מיני פינוקים טעמים. Baking is a wonderful art, Mike. It teaches patience and precision. Keep practicing, and you'll be able to create all sorts of delicious treats. Alright, אז אנחנו סיימנו כאן עוד מתכון נוסף. אני מקווה שנהניתם מהפרק הזה. לא, אני עכשיו די רעב, so I'm going for lunch. מסמן כאן החבר'ה שלנו, right guys, lunch time. תודה שהזנתם לי כאן היום. אני כאן אהיה שוב כאן next week with another interesting topic or drill or maybe a guest from our team. אם אתם רוצים שאנחנו נדבר על נושאים מסוימים, אם אהבתם סגנון מסוים מהפודקאסטים שלנו, אם אתם רוצים שעוד פעם נחדד על משהו גם בעניין של דקדוק, בבקשה, צרו איתנו קשר, גם במייל info@שפות-שלי.co.il או במספר 053-550-1976. אנחנו זמינים גם בוואטסאפ, ונשמח מאוד מאוד לשמוע מכם. אני כמובן, לפחות אני באופן אישי. אז תודה רבה שהקשבתם לי, שיהיה לכם happy cooking, happy living, and keep learning, תמיד, תמשיכו ללמוד, לגדול, לצמוח, אל תוותרו על החלום. Sometimes it gets hard, just like any, כל דבר בחיים, כל מיומנות, אבל גם בחיים רגילים, אתם פוגשים קיר ועוד קיר ועוד קיר, אבל אנחנו עם הנלחם, עם שמנצח תמיד. So keep learning, keep growing, and I will see you guys again next week. Have an amazing week. שיהיה לכם גם חג פורים שמח, and bye bye.